טוב חברים, ערב טוב, ערב צח, ערב זך. מקווה שאתם מרגישים טוב, הכל בסדר. לא יודע איפה כולם, מקווה שהם מרגישים טוב. מקווה שהם זוכרים שהשבוע כבר... יש מחרבוכת בחברות, שם כולם. לנו כולם כבר מחר. כן, זה מגניב. זה יהיה שמעתי שזה יהיה בדוקטור סטרנג' הבא. כולם יהיו מחר. בבוחן בחבורות. בכל אופן, אני לא אכפת לי, כן, אתם לא חייבים לבוא, אני חייב... קצת דוקטור סטרנג'. אני חייב לבוא, אז אני מקנה בכם שאתם לא באים. כל אחד ומשהו צריך לעשות. חכה לבוחן באינפי, איך יהיה פה מלא. מה זה? חכה לבוחן באינפי, יהיה פה מפוצץ. לא, אני לא חושב. לא יודע כמה מרצים דיברו אתכם על הבוחן, אבל כמה שהבנתי, הוא לא יהיה קשה במיוחד. בואו נאמר זאת כך. בכל אופן, מה אנחנו צריכים לעשות היום? אני רוצה לעבור היום על שני דברים. בסדר, הדבר הראשון זה על מישור משיק, ואולי אדבר קצת לפני, באמת בקטנה, אבל כן, על מישורים. אולי אנחנו לא זוכרים את זה כבר עם בית הספר, אולי בית הספר לא דיברו על זה עד הסוף, למרות זה לא נקרא בית ספר אלגברה ליניארית, נכון? יותר גיאומטריה, או גיאומטריה אנליטית, או משהו כזה, דווקא דברים די יפה. על מישורים, מה זה נורמל, מה זה מעונה, בכל זאת אולי נזכיר את הדברים האלה, ואז נדבר על מישור משיק, תרגיל, או אולי שניים, לא מצח יותר, ואז קדם לנושא הבא של כלל השרשרת. זה פחות יותר שני דברים שאני רוצה, שנספיק לדבר עליהם היום. אז אני שתף אתכם את מסקי, המסך שלי, והכנתי מראש, שינפי 3, תרגול 9, אם זה לא תרגול 9, אז תתקנו אותי, אבל לא נעד. עבדה לי כבר הספירה, אנחנו בישורת האחרונה של הסמסטר. אני מניח שזה 9, נכון? אמורים להיות 10, אבל 1 הפסדנו. מי שרוצה... כן, זה 9. בחוברת אני מסתכל, אני לא מסתכל, אני עוד מסתכל, אבל פחות או יותר זה בעמוד 99. טוב, אז בואו שנייה שם עצמנו כותרת. בואו נעשה את זה כותרת אבל, יעני עם כזה. קו מתחת. רגע, באמת, שבוע הבא זה תרגול אחרון? זה לא גיוני. מה? לא, לא אמרתי את זה. אוקיי. מה? אמרתי הישורת האחרונה, אתם כבר שנה שנייה באוניברסיטה, אחרי חנוכה, תמיד סמסטר א' מרגיש שהוא הגיע לסוף שלו, יש עוד חודש, אבל זה החודש האחרון מבין שלושה. מישור משיק, אז רענו מאוד פשוט, כן, אז במשתנה אחד, בלי להיכנס לעומק, באמצעות הנגזרת, בנקודה, שנסמן ב-F תג A, עכשיו, תקנו אותי מלטורק שאני לוחץ עם האכבר של... זה לא אליי. אם אני לוחץ עם האכבר של של הלפטופ, אז זה עושה כזה קליקים. אתה שומע קליקים, נכון? שזה רע. נכון. אני לא שומע אותם, אז אני רק אצלח אתכם לאישור. אני רוצה לעשות ניסוי. מה קורה אם אני לוחץ עם האצבע, כאילו כי זה טאץ'? אתם שומעים משהו? לא. לא. מעניין, אז אני אנסה ללחוץ עם האצבעות השמנות שלי על האיורים הקטנים פה בליקס, כדי שזה יסתדר ונשמע כמה שפחות קליקים. בכל אופן, מה התחלתי לומר מתמטית, באמצעות הנגזרת בנקודה, F תג A, אנחנו יכולים לקבל את המשיק, בסדר? אפשר להגדיר, או... מקבלים, פשוט עכשיו מקבלים, לא צריך להיכנס לעומק, זה לא חשוב לי, רק האינטואיציה. מקבלים את משוואת הישר המשיק לגרף הפונקציה, אם בא לכם להשקיע. ארז אומר אבל שמשיק זה משהו לא טריוויאלי. מה זה? ארז אומר שצריך להקשיב, כאילו זה חשוב. לא. עם הסרטון הזה של שלא כאילו עם הרובה של עצמו. לא, לא יודע, אני פחות עוקב. בסדר, יש לי דברים יותר טובים לעשות. סליחה, תמשיך, תתעלם. כבר סיימנו אינפי אחד, כן, אז אני לא... בכל אופן, מה שאני רוצה לומר זה כזה. מה יקרה אם אני אסתכל על הרבה משתנים? אז אם אסתכל על 10 משתנים, אני אאבד את האינטואיציה הגיאומטרית הבסיסית. אי אפשר לדמיין 10 משתנים. גם לא 4. אבל אם אני מתמקד בשני משתנים של הפונקציה, ואם הגרף שלה מדובר בסך הכל על 3, אני עדיין יכול לדבר מה קורה גיאומטרית, זה יהיה מעניין במובן מסוים. ולכן אני שנייה
אפשר לדבר על מקרה כללי, אולי גם בחוברת יש לו תרגיל על מקרה כללי, אבל אני מתמקד שנייה במקרה של שני משתנים. בסדר, אז במקרה של שני משתנים, פונקציה יעני מ R2 ל R, הגרף הוא תלת ממדי, איזושהי קבוצה בתוך R3, תת קבוצה של R3, ואם אנחנו רוצים לדבר על מה שמשיק לו, מדובר במישור, בסדר? ואם הפונקציה דיפרנציאבילית, מה שמקביל לגזירה או יש נגזרת במשתנה אחד, דיפרנציאבילית בנקודה מסוימת, בנקודה, בוא נקרא לה אפילו x0, y0, אז בנקודה הזאת יש מישור משיק לגרף. אפשר להגדיר באמצעות הנגזרות החלקיות בנקודה מישור משיק לגרף. תכף נסביר איך עושים את זה, אולי אפילו לומר משהו קצת יותר כללי שאנחנו עדיין יכולים לומר. אם אתם רוצים דוגמה, לא צריך אפילו לצייר, קחו את הראש שלכם, כל אחד עם הראש שלו, קחו את היד, תניחו. הנה זה מישור משיק לגרף של הפונקציה שמתארת את ה... ראש שלכם. עכשיו אפשר לשאול, רגע, אם יש פונקציה שהגרף שלה מתאר את הראש שלנו, אולי יש לכל נקודה xy כמה z'ים, לכל z כמה נקודות xy, לא יודע, חד חד ערכי, לא חד חד ערכי. אפשר להתחיל לדבר, ולכן אפשר לדבר על מקרה אפילו יותר כללי. בסדר? אפשר להגדיר מישור משיק במקרה כללי יותר, שבו הקבוצה שלי, כן, היא לא גרף של פונקציה, שלוקחת שני משתנים לשלישי, בעצם אפשר לקרוא לזה כמו שבמשתנה אחד, עוד מכיתה זין ח' קוראים לזה y שווה fx, אז בשני משתנים אפשר לקרוא לזה z שווה fxy, אני אומר אפילו לא זה. אפשר לדבר על משוואה של שלושה משתנים ששווה לאפס, בסדר? שבו, אני יודע, אפשר לחשוב על זה ככה באמת. שבו, נקרא לזה הגרף? לא יודע. פשוט נרשום את זה. במקרה, בוא נקרא לזה F גדול במקום F קטן? לא, בוא נקרא לזה F קטן, הבריאות למה לא. אז F קטן, אני מצליח לחוץ על הסוגריים עם האצבע, ואני לא מצליח כי זה קטן והאצבע שלי גדולה. או, יפה. יש לי משוואה כזאת, FXYZ שווה 0. סתם, בשביל הדוגמה. לא יודע מה. X בריבוע Y פחות סינוס של... נאלצתי להשתמש באחבר, Z, E ו-Z, בוא נשים פה גם איזה בפנים עוד סתם משהו מסובך, נתלהב על עצמנו. R tangents, Y בחזקת X, שווה 0. וזה סתם איזושהי משוואה של שלושת המשתנים, שיכולה לתאר איזושהי קבוצה שמוכלת בתוך R3. זה דוגמה קלאסית. אולי כשנגיע לאינטגרלים נדבר על זה יותר, אולי בהרצאה הקבעה, אני אבל רוצה לדבר על זה יותר. יש לנו את המושג של ספירה, מעטפת של כדור. באמת גם דיברנו על זה בתחילת הקורס, בהקשר היותר טופולוגי. אז סתם, זה למשל ספירה עם רדיוס אחד. עכשיו, זה לא משוואה שאני יכול לבודד אותה בתור Z שווה F של XY. אבל עדיין, אני יכול לדמיין די בקלות, מבחינה גיאומטרית, כדור, הרבה יותר בקלות מגרפים של פונקציות. כן, איך נראה הגרף של הפונקציה Z שווה סינוס XY? איך נראה כדור? אני יודע. אז אני יכול לדמיין כדור ולנסות להבין מה נראה, איך נראה המישור המשיק שלו בנקודה כזו או אחרת. אז מישור משיק, לאו דווקא גרף ממש של פונקציה, f של xy שווה כך וכך, אלא מקרה אפילו מעט יותר כללי, fxyz שווה 0. איזושהי משוואה של שלושת המשתנים שווה 0. פה האמת, בלי להיכנס לעומק, כי זה לא כזה חשוב, פחות בחוברת רשמתי, אני צריך לשאול על זה שוב פעם, אולי אני סתם אגזם, החמרתי שם על עצמי. אני רוצה מעט יותר מדיפרנציאביליות, אני רוצה שהנגזרות החלקיות, f לפי x, f לפי y ו-f לפי z, תהיינה רציפות. כמו שאמרנו בפעמים הקודמות, בעצם בפעם הקודמת אם אני לא טועה, לפני שבועיים, נגזרות חלקיות רציפות זה משהו מעט יותר חזק מדיפרנציאביליות, זה גורר דיפרנציאביליות, אבל זה לא הכרחי, יש פונקציות דיפרנציאביליות שהן לא...
עם נגזרות חלקיות רציפות. במקרה של גרף של פונקציה, מספיק דיפרנציאבילית, כי פשוט אני רוצה שיהיה לה קירוב ליניארי, שזה המישור, סבבה? אבל פה, כשזה משוואה כזאת של שלושה x ו-y ו-z ביחד שווים 0, ולאו דווקא אפשר לחלץ את z כפונקציה של x, y או משהו כזה, אז אני רוצה קצת יותר, אני רוצה גזירה ברציפות. אני עכשיו דן עם עצמי בראש, האם זה הכרחי? במקרה הזה, או שגם סתם דיפרנציאבילי וסתם בחוברת, החמרתי על גזירה ברציפות. נכון, מכיר אותנו, זה לא כזה חשוב, כי אני תהיה לגזירות ברציפות אין סוף פעמים, אז זה לא כזה משנה. בסדר? אז אני רוצה לרשום את ההגדרה של איך אנחנו מוצאים את המישור המשיק. אז אם כן, מאוד דומה לגרף המשיק, למשיק של ישר, במשתנה אחד, תכף נראה את זה, אבל לפני שאני עושה תרגיל, אני גם אמרתי, רוצה קצת טיפה לחזור על מישורים באופן כללי, מהבית ספר ככה על קצה המזג. אז אם כן, אם הפונקציה fxyz, נו, תלחץ עליו, ננסה, אבל הצלחתי, fxyz, גזירה ברציפות, נעשה את זה אחרת, עכשיו נרשום מה זה גזירה, אלא בעלת נגזרות חלקיות רציפות. אפשר לקרוא את זה בקצרה גזירה ברציפות, אבל איך גם רשמתי בחוברת, אבל בכל זאת גזירה זה כאילו משתנה אחד, ופה אנחנו יודעים שיש הבדל בין גזירה, יעני דיפרנציאבילית, לבין נגזרות חלקיות. אז בעלת נגזרות חלקיות רציפות, בסביבת הנקודה, בנקודה, אצלנו זה תמיד די גזיר אין סוף פעמים, אז זה לא כזה משנה. אז בסביבת הנקודה, מה נגיד x0, y0, z0, נו, אבל זה לא עושה לי את זה. x0, y0, z0, פונקציות שאיתן נעבוד, תהיינה גזירות ברציפות, לפי כל משתנה, סוף פעמים. שוב, באזור, כן, אני יכול לקחת לן שלא גזירה באפס ולגזור אותה באחת מלא פעמים. אנחנו יודעים שפונקציות אלמנטריות שאיתן אנחנו עובדים בנון, גזירה ברציפות, גזירות ברציפות בכל תחום הגדרה שלהם, לפי איזה משתנה שבא לכם. אז בלה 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 בלה. אזי, משוואת המישור המשיק לגרף, לגרף, fxyz שווה 0, המשטח זה נקרא האמת, אתם יודעים? הדבר הזה נקרא המשטח. תראו את זה בקורס הבא קצת יותר, בNFI 4, בואו נשים את זה פה עכשיו בסוגריים, פחות קריטי. משוואה המשוואה משיק לגרף היא המשוואה הבאה. הנגזרת לפי x, בנקודה שלנו, בואו נעתיק את זה, עכשיו אני חץ על האחבר, מתנצל. נגזרת לפי x בנקודה, כפול, אני מנסה עם האגודה, אולי אני צריך עם הזרת. יכול גם להקליד ממש, מה אני יכול? אתה יכול גם להקליד ממש אם יותר נוח לך, זה לא נורא. לא, אם כבר אז כבר, לא כזה דחוף לי. אם זה באמת יפריע למהירות שבה אני זה, יכול להיות שגם צריך להשתפר בזה, לא? אתה פשוט צריך להתחיל מאיפשהו. לא מצפה שאני ישר אבוא ויהיה אומן הטאץ' ככה עם אצבעות של פנדומימאי. לאט לאט. Z כפול Z פחות Z 0 שווה 0. בסדר, זו המשוואה, שוב, אלה החמודים זה סקלרים, כן? אז איזשהו קבוע כפול x פחות x 0, קבוע כפול y פחות y 0, קבוע כפול z פחות z 0, שווה 0, זו בעצם משוואת המישור המשיק לגרף בנקודה הזאת, כן? בנקודה לא, נרשום את זה מפורשות, בנקודה x 0, y 0, z 0. כמובן שאנחנו יודעים שהנגזרת לפי x, לפי y, לפי z, אפשר לקרוא לה הגרדיאנט, נכון? אפשר לסמן זאת מעט יותר בקיצור. אם אני קורא לנקודה A, X0, Y0, Z0, נזכור שהגרדיאנט של הפונקציה ב... לא, זה לא עוד שאלה, רציתי לחוץ. הגרדיאנט של הפונקציה בנקודה A
זה הוקטור של הנגזרות החלקיות, נכון? fx, fy ו-fz בנקודה הזאת. fx, fy, הרבה סוגריים, אני אעשה את זה ככה. ולא. ו-fz. אפשר לרשום את זה עם מכפלה פנימית. כן. כתבת למעלה הפונקציות שאיתן נעבוד, תהיינה גזרות ברציפות לפי כל משתנה אינסוף פעמים. כאילו, גזרה ברציפות, כאילו, הכוונה זה שכאילו הנגזרת גם רציפה, לא? כן. או ששכחתי. לא, אז אם היא כאילו... מה? נו, מה אתה רוצה להגיד? אז אם היא כאילו גזרה אינסוף פעמים, לא חייבת להיות גם רציפה אינסוף פעמים? כאילו, מה ההבדל בין זה לבין גזרה אינסוף פעמים? לא, לא, אני מסכים. הנהוג אבל להיזכר לכל איזה גזירות ברציפות. אני גם הערתי, כי אני לא מצריך אינסוף פעמים, כן? וזה אני כן רוצה לשמור על המילה ברציפות. אז אני יכול לגזור מספיק פעמים ולסיים גם בטעם טוב, לסיים בפונקציה רציפה. אין ספק שאינסוף פעמים, אני גוזר, אז בוודאי שזה רציף. מה שאני רוצה לסמן זה, קודם כל יודעים, אפשר לשאול את זה מכפלה פנימית, יש לי וקטור ראשון כפול ראשון, שני כפול שני, כלומר משהו כפול זה, אבל תכלס גם את זה אפשר לסמן אפילו יותר טוב. אם בא לכם לסמן את ה-XYZ המשתנה בתור X כווקטור, ואם נסמן בתור, איך נעשה את זה? Overline. X. לא, לא צריך. צריך? לא צריך. פשוט X, בלי קו. את XYZ, את הנקודה XYZ. איך עושה את זה בדגש? לא, לא, מספיק לי X. בכוונה, אני מאלה שלא אוהבים לסמן וקטורים עם קווים או חיצים או משהו כזה. אני יודע שהפונקציה היא שלושה משתנים, אני יודע שהקלט שלה הוא וקטור. אני לא אכניס X בודד, סקלר, לפונקציה של שלושה משתנים. אז אם אני מסמן את זה פשוט בתור X, אני מקבל שהמשוואה היא תכלס הדבר הזה. הגרדיאנט, מכפלה סקלרית עם X פחות A. גרדיאנט, מכפלה סקלרית עם X פחות A. שעכשיו כאילו X ו-A הם וקטורים. A זה הנקודה ו-X זה המשתנה הכללי, וזה כבר מזכיר, זה כבר מזכיר איך נראה, איך נראית משוואת משיק, כן? וזה כבר מזכיר, נשום את זה אולי. זה אכן מזכיר את משוואת המשיק לגרף של פונקציה מהצורה y שווה fx. זה משתנה אחד, בשביל לשום את זה ככה. כן, מה זה, איך נראה משוואה של משיק? y שווה הנגזרת כפול x פחות הערך בנקודה. זו סתם נוסחה, כן, בשורה התחתונה, אחרי כל הרעש והצלצולים, זה פשוט נוסחה. אני מחשב את הנגזרות, מציב בהן את הנקודה, מכפיל אותן כל אחת במשתנה שלה, פחות הערך המתאים של הנקודה, הרכיב המתאים יותר נכון של הנקודה. שימו לב, x, y, z פה הם נעלמים והם צריכים להישאר ככה. משוואת מישור צריכה להיראות ככה, ולכן, זה שאני אעשה את הרגיל כמו שאמרתי, אני רק רוצה להזכיר בקצרה מה אנחנו יודעים על מישורים. שוב, מה שאני אעשה פה אלה דברים שראו כבר בבית הספר. אז משוואת מישור היא משוואה מהצורה הבאה, a כפול x ועוד b כפול y ועוד c כפול z ועוד d שווה 0. במקרה שלנו ה-a, b ו-c אלו הנגזרות החלקיות, וה-d פשוט המכפלה של הגרדיאנט עם a, מה שזה לא יוצא המספר הקבוע הזה. הוקטור ABC, הוקטור ABC הוא מה שנקרא הנורמל למישור, הוא מאונח לו, בסדר? במקרה שלנו מגלים שהגרדיאנט מאונח למישור המשיק. מאמין ששימון לפחות, אולי גם מנחם כבר הגיע, דיברו על זה כמו שצריך בהרצאה, אז אני לא אכנס כרגע לעומק למה בדיוק הגרדיאנט מתאר בחיית איזשהו מאונח וזה, דיברנו על זה פעם קודמת, קצב עלייה גבוה ביותר,
אבל פחות קריטי לנו. אפשר גם, אני עוד שאולי אמר את זה עוד מעט, לדבר גם בהקשר של נגזרות כיווניות וזה, על המישור המשיק, אבל פחות חשוב, מבחינת פתרון התרגיל שאני רוצה לעשות. מה אני כן רוצה עוד לומר, המישור די נקבע על ידי הנורמל שלו. כן, חוץ מהמיקום שלו במרחב, הרי מישורים מקבילים, יש להם אותו נורמל. איפה הוא חותך את הצירים, זה משהו אחר. אבל חוץ מזה, חוץ מהמיקום שלו, אז הזווית שבה הוא חותך את הצירים, נקבעת אך ורק על ידי הנורמל. לכן, למשל, מה שאני רוצה לומר, לפתור את זה תרגיל, אז מישורים הם מקבילים, אם הנורמלים שלהם מקבילים. מישורים הם מאונחים, אם הנורמלים שלהם מאונחים. אם אני רוצה למצוא זווית בין מישורים, אני מוצא זווית בין הנורמלים, ואז עושה פחות, משלים אותה ל-180, כן, כי הרי הם מאונחים אחד לשני. אם אני רוצה זווית בין ישר למישור, שוב, לא צריך לדע לזכור את זה לעומק, בגלל זה אני כבר נכנס לזה לעומק. אלה כל הדברים שמת ראו למיטב ידיעתי בבית הספר. אתם לא זוכרים או לא זוכרים, זה משהו אחר, אני מזכיר פה באמת רק את מה שחשוב. מתי וקטורים המקבילים? אז אם אחד הוא כפולה של השני. מתי וקטורים מאונחים? עם המכפלה שלהם שווה 0. זה כבר דברים שצריך לדעת בלי קשר למה שהיה בתיכון, למרות שזה גם היה בתיכון. אז בואו נעשה על זה תרגיל. אלה התרגילים שאם כבר שואלים על מישור משיק, אוהבים לשאול, זה לא תמצאו מישור משיק. זה קל מדי. זה להציב בנוסחה פשוט. תרגילים שאוהבים זה תמצאו את כל הנקודות שבין המישור המשיק מאונח למישור הזה והזה. כל הנקודות שבין המישור המשיק מקביל למישור הזה והזה. ואז כאילו יש שם גם למצוא את המישור, גם להשוות. צריך טיפה לעבוד, זה מאוד טכני. נעשה תרגיל ונראה, אבל זה לא מיידי, ולכן זה התרגיל שאני רוצה שנפתור. בחוברת, שוב, זה עמוד 99. יש גם, נשים לכם בתרגיל בית הזה, אחד או שניים כאלה. תראו שהדברים הם די זורמים. אז מצאו את כל הנקודות על המשטח, בוא נקרא לזה משטח, יאללה, שמכן את המשוואה הבאה, x בריבוע ועוד y בריבוע פחות z בריבוע שווה 1. זה אמור להיות חרות אם אני לא טועה, אבל אם אתם רוצים שנייה נצייר בוולפרם ונראה, שווה 1, שמה אני רוצה מהם, מה שאני בחוברת? שמקבילים ל-x בריבוע y ועוד z שווה 1, אוקיי. רגע, איפה אני? כשבמישור המשיק למשטח, שבהן המישור המשיק למשטח, מקביל למישור x ועוד y ועוד z שווה 1. שימו לב שבשביל לפתור, לא דחוף בכלל לדעת מה הצורה הזאת ואיך היא נראית. ובעצם, זה כמו שאנחנו עושים בעצם, לא רוצה להגיד כל, אבל הרבה מהתואר שלנו, אנחנו רוצים להיפטר מהצורך שלנו בלראות את הדברים ויזואלית. כבר באלגברה ליניארית אחד, נפטרנו מההצמדות לשניים, שלושה משתנים, פתרנו יפה מאוד תרגילים ב-R4, בדרך כלל זה גם אלה תרגילים, נכון? כי R3 זה קצת מדי, R5 זה הרבה מדי, R4, נמצאו בתת, נמצאו פורסת, זה בדיוק הקלאסי. אז גם פה לא דחוף בכלל לראות איך נראה הגרף של המשטח הזה. אם בא לכם, אז אפשר לעזר שנייה בוולפרם, זה לא, אף אחד לא מת מזה עדיין, ולראות מה קורה, שוב, חרות. אבל בואו נרשום ואז נראה, אני שנייה אשתף לכם גם את המסך, אם אתם מעוניינים. x בריבוע ועוד y בריבוע פחות z בריבוע שווה 1. לא, מה עשיתי פה? לא רשמתי שווה, סליחה, פוס משחק. שווה 1. לא, זה היפרבולואיד. למה זה היפרבולואיד? כי יש את ה-1, נכון. פיססתי את ה-1. אם זה היה פחות 0, אז זה היה באמת חרות, אבל זה חמוד. הרדיוס של המעגל גדל ככל שזה גדל. כן, אבל הוא לא נגמר בשפיץ. זה מה שחשוב. שנייה, אני אשתף אתכם. הנה. וולפרם אמור לדעת לצייר את דברים כאלה, כן? לא צריך ללכת למטלה או משהו כזה, או לרכוש את המתמטיקה, כן? התוכנה שמאחורי וולפרם, החינמי האינטרנטי הפשוט אמור לדעת לעשות את זה. אנחנו, אולי שנדבר על אינטגרלים, אולי לא, תלוי גם כמה בהרצאה יתנו לזה מקום.
נדבר על קצת איך נקראות צורות כאלה ומה עושים איתן. חוקרים אותן יותר לעומק בקורס בגיאומטריה דיפרנציאלית. אתם אומרים לעשות אותו בקיץ, אם אני לא טועה. מלי אמרה, בוא תהיה מרצה. אבל כבר יש לי בדידה וליניארית. אמרתי לה כמה אפשר אחד. יש גבול לכל תעלול, אבל נראה איך הדברים התגלגלו. בכל מקרה, עד הקיץ, כמו שאומרים באנגלית, God is big. יש לנו עכשיו את ההיפרבולואיד הזה, אבל שימו לב, אני מדגיש, מאוד לא חשוב לדעת איך הגרף הזה נראה, כדי לפתור את התרגיל. אתה כתבת את החוברת תרגולים לגיאומטריה דיפרנציאלית, לא? תראה, כתבתי חובר, זה לא החוברת, כן? לא חייבים לעבוד איתה, גם באינפי 3 לא חייבים לעבוד, זה מאוד נוח. כן, אמרתי לכם בעבר, למה דווקא לקורסים האלה לימדתי הרבה קורסים אחרים, הרגשתי שלפחות בפורמט שבהם נלמדים בזה שלנו, במיוחד גיאומטריה, אין משהו מסביע רצון בעברית. אז ככה רשמתי, יש גם בחיתולים מרוכבות, אינפי 4, אבל א' לא לימדתי את זה הרבה, ב' גם ראיתי שבכל זאת יש דברים, אבל אלוהים, מה נגיד, אני אלמד הרבה פעמים עוד אינפי 4 בעתיד, אז כנראה שזה יהפוך גם לחוברת, מרוכבות אני לא בטוח, כי המערכים של הטכניון הם בסך הכל סבבה, מתאימים פחות יותר למה שאנחנו עושים גם פה, אבל לדברים רחוקים, פחות דחופים לנו עכשיו. אז בואו נחזור חזרה אל המתמטיקה שלנו, כולם רואים את הליקס חזרה, אם לא אז... כנראה ששכחתי לשתף אותו אתכם שוב. אנחנו נקרא לנקודות שלנו, בואו נקרא להם כמו קודם, בסדר? בואו נסמן את הנקודה A להיות, בואו נתיק את זה מפה, לא, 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 כל דבר מפה. X0, Y0, Z0. אנחנו שואלים באיזה נקודות המישור המשיק, מקביל למשטח, שנייה, בואו נצא קודם כל מישור משיק, בסדר? איך נראה המישור המשיק בנקודה? לפי מה שרשמנו למעלה, צריך נגזרות חלקיות, נכון? אז הנגזרות החלקיות של הפונקציה שלנו, רואים שאר את זה קודם, אפילו יותר טוב, איך נראה המשטח שלנו? המשטח שלנו הוא, בוא נקרא לו F פשוט, כדי שנוכל להשתמש באותם הסימונים כמו שרשמנו לפני התרגיל. אתם רואים שאני יכול להעביר אגפים מה שבא לי, בואו נעביר אגפים את אחד, שיהיה לי יותר פלוסים ממינוסים כשנגזור. הנגזרות החלקיות רציפות, נכון, לא צריך אפילו לדון בזה, לכן אני ישר רושם אותן. והן די פשוטות גם, כן? לא מחפשים פה לריב. הנגזרת לפי x זה שני x, הנגזרת לפי y זה שני y, והנגזרת לפי z זה מינוס שני z. ובנקודה נקבל שהגרדיאנט וקטור הנגזרות החלקיות זה מינוס שני x0. לא, למה מינוס? לא, למה ככה חזק? לא צריך פה מינוס, רק בz יש מינוס. מינוס שני z0, ולכן משוואת המישור המשיק היא כך וכך. אבל עוד לפני משוואת המישור המשיק, אני לא צריך עכשיו לרשום אותה מפורשות. לא ביקשו ממני למצוא אותה. ביקשו ממני שהמישור המשיק יהיה מקביל למישור הזה. וכמו שאמרנו לפני כמה דקות, הגרדיאנט הוא הנורמל למישור המשיק, ואם אנו רוצים שהמישור המשיק יקביל למישור x ועוד y, וואי, מה עשיתי פה? צריך להיות מונח למישור x פלוס y פלוס z שווה 1. מה? אתה רוצה שהגרדיאנט יהיה מונח למישור הזה? כן, כלומר אני רוצה, יותר טוב, אני רוצה שהנורמלים שלהם יהיו מקבילים. אם אנחנו רוצים שהמישור המשיק יקביל למישור x ועוד z שווה 1, אנחנו רוצים שהנורמלים שלהם, הגרדיאנט מצד אחד, ואמרנו מי זה הנורמל? המקדמים של x, y, z, שפה זה 1, 1, 1. מצד שני, יהיו מקבילים. מתי וקטור יהיו מקבילים? אולי אני אזכיר את זה בכל זאת, למרות שזה
אמור להיות ידע נפוץ. אז וקטורים... הם תלויים לינארית. בדיוק. U ו-V הם מקבילים, אם הם תלויים... גידו, פעם אחת על השפעת הקטה. מה זה? זה היה מיועד אליי, לא שמעתי כלום. אם הם תלויים לינארית, כלומר, מה נדרוש? קיים צירוף לינארי מתאפס שלא כל הסקל. אוקיי, הבנתי. לא באמת. הוא שווה אלפא וי, הוא שווה אלפא וי. זהו, לא באמת. מה קורה פה? צריך ש-X0, Y0, Z0 יהיה... רגע, סתמו כולכם. רגע, סתמו כולכם. היה לי פה רעש באוזניים. עכשיו, שוב, אני רק רציתי לומר, אפשר לדייק פה מעט יותר. גם וקטור ה-0 תלוי ליניארית, אבל אני לא רוצה אותם 0. כן, אני צריך שיהיה פה נורמל, אז אפשר להגיד אם הם אחד הוא כפולה של השני, או אפילו מפורשות, בסדר? אם קיים איזשהו T, דבר כך ש-U שווה V כפול T. זה עדיין מכניס את המקרה של 0, אבל זה כבר יותר לעומק, כן? זה משהו שיכולים להסתפק בו, זה לא ששניהם אפסים, או משהו כזה. כלומר, בפועל, מה אני רוצה לדרוש? אני רוצה... שהגרדיאנט שלנו, זה הדבר הזה, יהיה שווה ל-T כפול 1-1-1, שזה הדבר הזה. יש כאן שלוש משוואות עם שלושה נעלמים, אני מקבל ש-X0 זה חצי T, Y0 זה חצי T, ו-Z0 זה מינוס חצי T. אז נקבל מפה ש-X0 שווה y0 שווה מינוס z0. כלומר, כל הנקודות צריכות לקיים את הצורה הבאה. x0, y0, מינוס z0. t, t, מינוס t. אבל זה לא מספיק לי. זה קו ישר. זה ספן של... זה קו ישר. זה יותר מדי. חסר לי עוד נתון, אני רוצה למצוא את ה... אנחנו יודעים ש-x0, y0, z0, x0, z0 נמצא על המשטח. בדיוק. אומרים פה יפה. חסר לך, לא חסר לך, אלא חסר לך בעובדה שעוד לא השתמשת בו, עוד נתון, העובדה שהנקודה הזאת נמצאת על המשטח. כן, אז כעת הנקודה A נמצאת על המשטח, ולכן מקיימת את משוואתו. כלומר, אני יכול לקחת את המשוואה של המשטח, לעשות Ctrl-C, Ctrl-V, ופשוט להדביק אפסים. כאינדקסים של המשתנים, זה x0 פה, זה y0, זה z0, ולפי מה שקיבלנו, יכולים להציב במקום y0, x0, במקום z0, x0, ולקבל את הנקודות שמעניינות אותנו. אז נציב את הדבר הזה. יש שאלה בצ'אט. מה השאלה בצ'אט? למה 1-1-1? עד אחד אחד? שוב. כי זה הענך למישור. זה הנורמל של המישור הזה, כמו ששמתי פה. בסדר, עשיתי את התזכורת הראויה והמספיקה על מישורים לפני שהתחלנו את התרגיל. אז אני מציב את מה שקיבלנו מהמישורים מקבילים, X ו-Y ו-Z, בתוך המשוואה שלנו. אז אנחנו מקבלים, המינוס פה לא רלוונטי כל כך, נכון? כי זה... בריבוע בכל מקרה, מינוס זה הפעם לא רלוונטי. תלוי איפה. מה, אנחנו לא בחשמל פה. בואו נקרא לכולם Z. בכל מקרה, אנחנו מקבלים פה ש-Z בריבוע שווה 1. כלומר, יש לנו שתי נקודות. Z0 ו-C180. פלוס מינוס 1. y ו-x הם המינוסים שלו, ולכן בסך הכל מדובר על שתי נקודות שבהן המישור המשיק למשטח מקביל אל המישור x ו-y ו-z שווה 1, בוא נשם את זה 1-1 ומינוס 1, ולעומתן במחברת מינוס 1, מינוס 1 ו-1. כן, גיאומטרית, בלי להיכנס עכשיו אל העומק של מה ומי ומה ומו, יש פה, אתם רואים, תסתכלו על ה... פרבולואיד היפה הזה, היפרבולואיד, סליחה, כל אחד שיקרא לזה איך שבא לו.
קחו איזשהו מישור, בסדר? לא כל מישור יעשה את זה. כי אפשר לצורך מישורים עם זוויות מתאימות, אבל בכללי, סתם מישור שחותך אותו ככה באמצע, אז יהיו שני מישורים שמשיקים למשטח שלנו, והם מקבילים אליו. למשל, אם אני לוקח איזשהו מישור ככה שחותך אותו באמצע, יהיה לי מישור אחד שמשיק בחלק הזה של ההיפרבולואיד, כן, החלק העולה שמולנו, וגם מאחורה, בחלק היורד שמאחורינו, שאנחנו לא רואים אותו. הרי ההיפרבולואיד הוא כזה, שהוא מין... אני כשבאמת גומדת דיפרנציאלית, אז אני קורא לזה קטנואיד או משטח סבון. אם אתם לוקחים, קחו שתי חישוקים. זה מטלאב? תכניסו אותם, לא, לא, זה וולפרם. קחו שני חישוקים, תכניסו לבועות סבון, ואז תמתחו אותם, כך אחד מהשני, וביניהם יהיה קרום של סבון. קרום של סבון, אז הוא יוצא דווקא בצורה הזאת. למה דווקא בצורה הזאת? אז זה לומדים בגיאומטריה, יש לכם למה לחכות, אם אתם חובבי בועות סבון. אפשר לקרוא לזה, אני גם קורא לזה ג'אנט. כן, אתם לא יודעת כמה אתם עוד נוהגים, או לא נוהגים, כבר כיתה י"ב, אולי אתם כבר נוהגים חלקכם. אז איך נקרא החלק הזה של המתכת שנכנס בתוך הצמיג? זה נקרא ג'אנט. אז גם ג'אנט זה היפרבולואיד, לא כזה רזה, יותר פחוס, יותר גוץ, כדי להיכנס לתוך צמיג, אבל גם הוא נראה ככה. אז שוב אני אומר, לא יודע בדיוק, כן אפשר, לא יודע אם הוא יודע לעשות את זה, כבר קצת טיפה מורכב, כן, תכונה חינמית, אני לא צריך לדעת מה לבקש ממנו, לא צריך משהו, איזשהו גרף, אני יודע, מציירים גרף מסוים יותר מתקדם, אני רוצה שהוא יצייר את שניהם, בוא נראה אם הוא מבין מה אני רוצה, או רק יצייר את החיתוך שלהם, לא, לא, לא יודע כבר. בכל אופן... יש לך אולי מדריך למטלאב? איזה מטלאב אולי. אני לא אפתח עכשיו, מטלאב זה לא, זה מאוד לא דחוף לי, בסדר, כמו שאמרתי, זה לא חשוב. זה נראה, אבל יודעים, מי כבר, אז כבר, הדברים שאפשר לראות, זה בכל זאת כן מסקרן, לא חשוב, אבל כן מסקרן. לראות אותם, מעבר להיכנס לוולפרם, אני לא אתכח לעשות יותר בשיעור הזה. אז שוב, מה שאני אומר זה, קחו אינטואיטיבית את המדרון הזה של ההיפרבולאית שמסתכל אלינו, ומאחוריו, לא את העלייה שמעליו, כן, אלא את העלייה מאחורה בצד שני, אז יש שם שני מישורים שמשיקים לו ומקבילים. ואפשר גם ליצור כמובן מישור אחד שמשיק פה, ואחד שמשיק פה ומקביל לו. באופן כללי אפשר לסובב את החתיכה למעלה בהרבה הרבה מישורים משיקים, וגם את החתיכה למטה, ולכל מישור משיק למטה יש אחד שמקביל לו למעלה כזה. זה יכול להיות נחמד אם מישהו יצייר את זה יפה, כן, במטלאב או בוולפרם, בתוכנה שעולה כסף, או בכל דבר אחר שעושה את זה, אפילו אנימציה. שוב, זה מאוד לא חשוב מצד אחד, אבל כן נחמד. מצד שני, אני רק רוצה לסבר את האוזן ללמה יצאו שתי נקודות, ולאו דווקא נקודה אחת. קודם כל, אלגברית, תגידו, מה, יש פה בריבוע, ברור שאם אני אציב משהו, יהיה לי שני פתרונות. אני מסכים. אבל גם גיאומטרית, אמרנו, אפשר דמיין את המישור ואת זה שמקביל לו ככה מעליו. דמיינו את זה גם על שאלה אחרת. אם הייתי רושם פה במקום המינוס פלוס, זה היה משנה את התשובה? כן. זה היה משנה את העובדה שיש שתי נקודות בתשובה? לא. היה לי פה בעצם, במקום מינוס היה לנו פה פלוס, נכון? אני רושמים פה פלוס, ואז במקום פלוס, היה לנו... לא עובד איקס. זהו, היה לנו... נכון, סתקין. לא כזה דחוף לי, אבל אני כבר אז כבר. אני אומר, במקום מינוס היה לי פה פלוס, הייתי מקבל שתי נקודות אחרות, כן, פלוס מינוס שורש שליש, זה גם בסדר, זה לא משנה את העובדה שיש שתי נקודות, פחות חשוב לי מי הן שתי הנקודות האלה, אני רוצה אמרתי להמחיש את העיקרון הגיאומטרי, ואז באמת פה, כשאנחנו מציירים כדור, אז בכדור יותר קל לראות למה יש תמיד שני מישורים מקבילים, נכון? יש אחד בצד הזה של הכדור, והשני בצד הזה, וככה מסובבים את פני הכדור, תמיד בכל כיוון על הכדור יש שני מישורים שמקבילים לו אחד מצד אחד ואחד מצד שני, אבל כל משוואה ריבועית כזאת שהיינו רושמים הייתה נותנת לנו כנראה שני מישורים מקבילים, גם אם היינו רושמים אולי שני מינוסים, ואז היה פה איזשהו היפרבולואיד כנראה דו יריעתי ולא חד יריעתי. בוא נראה מודל צייר, מחר בת הזה, כן, אתה רואה עכשיו זה two-sheeted ולא one-sheeted, משהו כזה חמוד, אז גם פה, לוקחים מישור בנקודה הזאת למשל, הוא משיק מכאן, ויש לו גם אחד מקביל שמשיק בצד השני, שמקביל לו וגם משיק
למשטח המוזר הזה. שוב, כי יש פה בריבוע. כנראה שאם הייתי לוקח משהו עם ארבעה, זה כבר אני מכילה מכבודכם, אולי רק אחד עם ארבעה, כבר לא הייתי יודע לצייר את זה, לא יודע אם וולפרם יודע לצייר את זה. אבל זה משהו שגיאומטרית אפשר תמיד להתלהב ממנו. אוקיי, תודה. שתי חתכות, וגם פה אפשר למצוא מישור משיק, מישור משיק. מקבילים משני הצדדים. שוב, פחות חשוב, אבל כן אפשר להשתעשע עם הדברים האלה. מבחינה גיאומטרית אני פחות, כבר השתעשעתי די הרבה, אבל נראה לי מספיק. ואפשר להתקדם. בכל מקרה אמרתי, זה חשוב מאוד לזכור, אין שום צורך לדעת איך המשטחים שאנחנו מתעסקים איתם נראים. לרגע בפתרון לא היה דחוף לי שזה היפרבולואיד אחד יריעתי, או דו יריעתי, או אלף יריעתי, או whatever גבר, לא אכפת לי בכלל. מציב בנוסחאות, מקבל תשובות, זה כל המטרה של המתמטיקה שאנחנו עושים כבר הרבה מאוד שנים, לא אנחנו, כן, האנושות. להיפטר מהצורך, לצייר דברים ולתרגם אותם למשוואות עם אותיות ומספרים בלבד. אנחנו עושים את זה לפחות בשלב הזה באופן די מוצלח. יש שאלות על התרגיל הזה, חברים? יופי, אז בואו נתקדם. הנושא הבא שלנו הוא כלל השרשרת. איך גוזרים פונקציה מורכבת? שימו לב שזה מעט טריקי פה. במשתנה אחד, אם רצינו לגזור F R קבע G, או G R קבע F, או איזה צד שבא לכם, F R קבע G באיזושהי נקודה כלשהי X, אז היינו עושים את הנגזרת של F בנקודה G של X, כפול הנגזרת של G בנקודה X. ראינו קוראים לזה הנגזרת הפנימית, למרות שהיא בחוץ, כן, היא מחוץ לפונקציה, הנגזרת הפנימית, סבבה. מה הבעיה פה? אז אין בעיה, זה מאוד טכני, מאוד טכני, תכף נרשום, אבל הבעיה היבשה היא שאני לא יכול להתחיל להרכיב פונקציות איך שבא לי. במשתנה אחד, בינפי אחד סלש בית הספר, שהיינו גוזרים דברים לא פשוטים בכלל בית הספר, כן? זה לא שבינים אחד גזרו דברים מסובכים יותר מהבית ספר, אולי למדנו על ארק טנגנס או משהו כזה, אבל העבודה הטכנית בבית ספר הייתה מספיקה די ויותר בחיית נגזרות, היה מאוד קל או מאוד בטיחותי להרכיב פונקציות, כי כולן יהיו מער לער. התחום והטווח, אותה קבוצה, אין לי בעיה להתחיל להרכיב פונקציות אחת על השנייה. הפונקציות שלנו פה בקורס, באופן כללי מער אין לער הם, רוב המקרים מער אין לער, אני לא יכול להרכיב שתי פונקציות כאלה אחת על השנייה. אני לא יכול להרכיב פונקציה מ-RN ל-R על פונקציה אחרת מ-RN ל-R. זה בעייתי. נכון, הרכבה שאנחנו עושים היא הרכבה מעט אחרת. צריך שהיא תוגדר היטב כמו שצריך, שהטווח של פונקציה א' יהיה שווה לתחום, או על כל פנים שהתחום של פונקציה ב' יהיה מוכל בטווח של פונקציה א', כך שנוכל לעשות את ההרכבה כמו שצריך, אבל אם באמת אפשר לבצע את ההרכבה כמו שצריך, אז הדברים הם די טכניים, ואנחנו תכף נציג אותם. רק מי שרוצה, אני אומר איזה עמוד זה בחוברת, זה כבר הפרק הבא, אחרי הנגזרות, זה עמוד 118, מתחיל. בסדר, אם זה דחוף למישהו. טוב, אז בואו שנייה נרשום את זה. אז אנחנו מחלקים את זה לשני מקרים. מקרה ראשון שבו אני גוזר פונקציה סקלרית, כלומר באמת שהולכת מ-RN ל-R, במקרה השני כבר פונקציה וקטורית, מ-RN ל-RM, ואנחנו נסביר איך עושים את זה כמו שצריך, לפני כן יהיה כמובן צריך להסביר בקצרה, מה זה בכלל לגזור פונקציה מ-RN ל-RM. אז ראשית, נתבונן במקרה הבא. יש לנו פונקציה F מ-RN ל-R, ואנחנו רוצים לגזור את F שמורכבת על פונקציות מסוימות U1
עד UN, כאשר כל אחת מהפונקציות, או כל אחד מהמשתנים, אם נעשה את זה הפוך, נעשה, כן? לא. טוב, יאללה. כאשר כל אחד מהמשתנים, U1 עד UN, הוא בעצמו פונקציה, אולי צדיק פה, הוא בעצמו פונקציה מ-RM ל-R. אפשר גם לקחת אותם כל אחד מתחום שונה, ולקחת את התחום הגדול של משותף לכולם, אבל זה לא קצת יותר מעצבן, אז בואו נוותר על זה. מ-RN ל-R, למשל, סתם של הדוגמה, נניח שאני רוצה לגזור את הפונקציה הבאה. F של U1, U2, U3 שווה U1 בריבוע U2 ועוד סינוס, מה זה עשה לי? ועוד סינוס U3, כאשר כל אחד מה-U'ים האלה הוא פונקציה של XY למשל, בסדר? כאשר U1 עשה לי 2 U1, זה הפונקציה של XY, זה X, סתם אני אומר, U2, כפונקציה של XY, זה X בחזקת Y ועוד Y, ו-U3, כפונקציה של XY, זה קוסינוס y. ועוד, סתם היה בא לי, יהיה בחזקת 2xy. סתם, כאילו, כמה שיכולת לעשות דברים רנדומלית. זה היה בעצם הרעיון. עכשיו, מה אנחנו רוצים לחשב? לא את f tag לפי u1, זה אני יודע, וגם לא את u2 לפי x, זה אני יודע. אני רוצה לחשב את f לפי x, את הפונקציה במרכאות החיצונית, את הנגזרות שלה, לפי המשתנים הפנימיים, לפי המשתנים של המשתנים. בסדר, ואנחנו רוצים לחשב את הנגזרות f לפי x ו-f לפי y. זה כלומר, את הנגזרות של הפונקציה ה במרכאות חיצונית, לפי המשתנים שאפשר לקרוא עליהם במרכאות הפנימיים. אז מה אנחנו עושים בכלל השרשרת הרגיל? גוזרים את הפונקציה החיצונית, מציבים בתוכה את המשתנה הרגיל שלה, G, במקרה הזה בתוך F אני מציב את U, ואז מכביל בנגזרת של המשתנה לפי המשתנה ה פנימי יותר. הבעיה היא שפה, אם אני רוצה לגזור את f לפי x, יש ל-f כמה רכיבים, וכל רכיב הוא בעצמו פונקציה של x. באופן כללי, שוב, ל-f יש כמה רכיבים, u1 עד un, וכל אחד מה-u האלה הוא בעצמו פונקציה מ-r, m ל-r, הוא בעצמו פונקציה של m משתנים. כן, אולי אני ארשום את זה פה, שיהיה ברור איך אני קורא להם, למשתנים הפנימיים של ה-u, בואו נקרא x, אז u זה פונקציה של x1 עד xn. זה הולכת מ-rm ל-r. שוב, פונקציות בסך הכל סקלריות. באופן כללי, זור באופן הבא. אני ארשום את הסימון ה... הארוך יותר, בסדר? אם נגזרת חלקית כזה, נראה לי יותר טוב בהקשר הזה. אם אני רוצה לגזור F לפי אחד מהמשתנים הפנימיים, בואו גם מעט נרד, לכל אנשי הצ'אט מסתיר לי. אז מה אני עושה? אני גוזר את F לפי המשתנה הראשון, בואו נעתיק את זה, למה לא לבריאות? רגע, אבל רק את זה, אם זה קשה, מוטוריקה עדינה זה להעתיק בליקס, אה, חול בלה. טוב, נדביק ונמחק. אני גוזר את F לפי המשתנה הראשון שלה, לפי
יהיו אחד, ואז אני גוזר את יהיו אחד לפי המשתנה ה-X הזה שאני רוצה לגזור לפיו. אבל גם את U2 אתה יכול לגזור, נכון? אז אני מוסיף לזה את הנגזרת של F לפי U2, ואת U2 אני גוזר לפי המשתנה שלנו. מה, ואתה יכול לעשות ככה גם ל-U3 וזה, נכון? ככה אנחנו עושים לכל אחד ואחד מהמשתנים שלנו, גוזרים את F לפיו, עד שמגיעים לאחרון כמובן, ל-UN, ומכפילים את זה בנגזרת במרכאות הפנימית, בנגזרת שלו, לפי המשתנה שלפיו בחרנו לגזור את F. אפשר לשאול את זה כמובן בקצרה, סכום J רץ, אוקיי, שפחות ידומה ל-I, K רץ מ-1 עד N, של הנגזרת של F לפי UK, כפול הנגזרת של UK לפי XI. זו בעצם ההכללה של כלל השרשרת, למקרה שפונקציה שבתחום שלה יש כמה משתנים, וכל אחד מהם הוא בעצמו פונקציה שבתחום שלה יש כמה משתנים. בטווח עדיין יש משתנה אחד, פונקציות שנקראות סקלריות. נעשה דוגמה אחת כזאת, ואז נוכל אולי שתיים, נראה כמה בא לי מהחוברת, ואז נדבר גם קצת על המקרה של פונקציות וקטוריות, בסדר? מ-RN ל-RN. יש שאלות על הנוסחה שרשמנו? אז בואו נעשה תרגיל, פשוט אני מבצע אותה, שימו לב, אולי אני רוצה אולי לפני התרגיל, בכל זאת להעיר שני דברים. לא אמרתי מה התנאים, אז כדי שזה יעבוד, הפונקציות, גם ה-F הגדול וגם ה-U הקטנות, צריכות להיות גזירות ברציפות, כלומר, הן נגזרות חלקיות רציפות, פה זה חשוב, פה זה הכרחי, יש דוגמה בחוברת, רק דיפרנציאבילי לא מתאים. אולי אני מגזים, אולי מספיק דיפרנציאבילי? יש בחוברת דוגמה שבה זה לא גזיר ברציפות, ואז זה לא עובד, אם יהיה זמן נעשה אותה אולי, אבל אני לא זוכר, זה סגור על אם בדוגמה הזאת זה גם לא דיפרנציאבילי, או שזה כן דיפרנציאבילי, ואז זה מעניין. כאילו דיפרנציאבילי לא מספיק, צריך גזיר ברציפות, שזה חזק יותר. אבל שום לעצמנו גזירות ברציפות, כמו שכבר אמרתי בעבר, שזה היום, הפונקציות שלנו לא אמורות לעשות בעיות כאלה, הן תמיד תהיינה גזירות ברציפות כמה שרק נרצה. דבר שני, מה שרציתי לומר, נשים לב, זה משהו פחות מתמטי, הרבה יותר טכני, שלא תמיד חייבים, כן, שאם אנחנו יודעים מהי הפונקציה F, מהן הפונקציות U1 עד UN במפורש, לא חייבים להשתמש בכלל השרשרת. אפשר במקום U1, U2, U3 להציב מפורשות את הביטויים של, את הביטויים שלהן כ-X, Y, Z, ואותם לגזור. אפשר להציב במקום U1 עד UN את הביטויים שלהן באמצעות x1 עד xm ולגזור את f, קפצתי למעלה, רגע, פוס משחק, ולגזור את f ישר. נעשה דוגמה אחת, נעשה את זה בשתי דרכים. ישירות במערכות. בואו נעשה את הרגיל. שוב, אני אקח משהו מהחוברת, לא צריך להיות יצירתי יותר מדי. איזה עמוד? אמרתי, אני מסתכל בעמוד 118. יש פה שאלה אחת. כן, אחרי זה כבר עובר למקרה הוקטורי. אוקיי, אז בואו נעשה את זה ככה. אז הסימונים פה הם מעט שונים, מ-F ומזה, אבל זה אותו דבר, בוא נקרא ל-F, יודעים מה? אז חשבו את הנגזרת, זה תהיה פונקציה שמשתנה אחד, אני משתמש לעצמי לרשום D, ולא
הסימן של נגזרת חלקית, d של f לפי המשתנה החדש t, בנקודה t שווה 1. רגע, רוצה לסמן אותו ככה, אוי, אוח, עוד. עברית, בנקודה t שווה 1, כאשר f של שלושה משתנים x, y, z, זה x בשלישית, y בריבוע, z ברביעית. ואני רוצה לגזור אותה לפי המשתנה הקטן t, אז מה הפונקציות x, y, z כפונקציה של t, איך הן נראות? x שווה t בריבוע, x של t שווה t בריבוע, y של t זה t ועוד 2, וz של t z של t זה 2 t ברביעית. אז שוב, זה מה שהערתי בהערה האחרונה בסעיף 2, קודם כל אפשר בלי. קודם כל אני יכול לעשות את זה גם בלי להשתמש בכלל השרשרת. אז ראשית, אפשר בלי כלל השרשרת. פשוט להציב את x, y וz. ולקבל, איך נראית f כפונקציה של t? x זה t בריבוע, נכון? יש לנו פה t בריבוע בשלישית, כפול y בריבוע, שזה t ועוד 2 בריבוע, כפול z ברביעית, שזה 2 t ברביעית ברביעית, ולגזור את זה לפי t ולהציב 1. זה גם לא כזה מסובך, נכון? אני רוצה לתרגל את כלל השרשרת, ובואו נעשה את זה באמת לפי כלל השרשרת. אנחנו נעשה זאת לפי כלל השרשרת. אנחנו צריכים לגזור את f לפי x, לפי y ולפי z, ולהכפיל את זה בנגזרות של t. לפי כלל השרשרת, השתכנעו שכל הפונקציות גזירות ברציפות, כמה שצריך. פעם אחת, אבל הם גם יותר מזה. לפי כלל השרשרת, אני שנייה אעתיק את זה מפה, ונשנה את האותיות בהתאם לצרכנו. אז קודם כל, במקום לסמן פה נגזרת חלקית, זה לא בנגזרת חלקית, כי ברגע שכולם פונקציות של אותו המשתנה T, זה נגזרת של משתנה 1, אני יכול לרשום פה D, אז יהיה בסדר. נגזרת של F לפי T זה הנגזרת של F לפי X, פה זה כבר משתנה, שני כמה משתנים, f כפונקציה של x, y, z, לכן אני נשאר עם סימון מקובל של נגזרת חלקית, כפול, עכשיו זה נגזרת שוב פעם של משתנה 1, אני חושב שם עצמי d, נגזרת של x לפי t, כפול, ועוד, סליחה, נגזרת של f לפי y, כפול, נגזרת של y לפי t, שוב, בכל פעם שבו זה נגזרת של פונקציה של משתנה 1, אני תורח לסמן d ולא את הסימון של חלקי, נגזרת של f לפי z כפול הנגזרת של z לפי t. בואו נחשב את כל הנגזרות האלה. שימו לב שאנחנו צריכים את הנגזרת בנקודה t שווה 1, כן, פחות דחוף לי מה קורה בשאר המקרים. אז בואו נציב, לא נציב, נחשב את הנגזרות האלו. הנגזרת של f לפי x זה, תקנו אותי אם אני טועה, 3x בריבוע y בריבוע z ברביעית. הנגזרת של x לפי t זה 2t. הנגזרת, בואו קצת נראה שכולם יוכלו לראות.
עתיק את זה גם, למה לא? רק נשנה מה שצריך לשנות. הנגזרת של f לפי y זה שני x בשלישית y. והנגזרת של y לפי t זה אחת. הנגזרת של f לפי z זה 4x בשלישית z בשלישית עם ה-y בריבוע הזה, נכון? אני טועה, בבקשה תקנו אותי. הנגזרת של z לפי t זה 8t בשלישית. עכשיו שימו לב שקודם כל אני יכול במקום x, y ו-z לרשום את הביטויים שלהם כ-t ואז להציב את זה בשוויון הזה, אבל אני יכול להסתפק, כי זה מה שרוצים ממני, בלחשב את זה בנקודה t שווה 1. אז כעת, כאשר t שווה 1, למה שווים x, y ו-z? x שווה 1, y שווה 3 ו-z שווה 2, אם אני טועה. אז שוב בבקשה תקנו אותי, ולכן אנחנו יכולים לקבל, בואו שנייה נראה קצת ששוב נראה זה כמו שצריך, הנגזרת של f לפי t זה, בואו נציב מה שאמרנו, נכון? זה הנגזרת של f לפי x, אבל במקום אלה אני יכול להציב למה הם שווים, כלומר 3 כפול ולהכפיל אותם, כן, 1 בריבוע כפול y שזה 3 בריבוע כפול z שזה 2 ברביעית, זה בעצם הנגזרת של f לפי x אבל בנקודה שלנו, ואני מכפיל אותה בנגזרת של x לפי t, ואני מכפיל אותה ב-2 כפול t, זה 2 כפול 1, ועוד הנגזרת לפי y זה 2 כפול 1 שזה x בשלישית כפול y שזה 3 כפול z ברביעית שזה 2 כפול 1, שזה הנגזרת של y לפי t, ואחרון חביב, הנגזרת לפי z, 4 כפול x, שזה 1 בשלישית, y, שזה 3 בריבוע, z, שזה 2 בשלישית, כפול הנגזרת של z לפי t, בנקודה t שווה 1, שזה 8 כפול 1 בשלישית, וזה מספר. איזה מספר זה? בוא נראה, רשמתי בכלל בחופר את המספר הזה. טענתי פה שזה 3,264. האם צדקתי? זה כבר משהו אחר. מאמינים לך? אני לא מאמין לעצמי, כן, אין סיבה. זה מאוד לא חשוב אבל, נכון? אם אנחנו לא מפחדים מעצמנו, העיקר שזה יוצא מספר. של הערב, יכולים להציב במחשבון. אם זה יוצא 0, זה נחמד אולי, אבל באמת זה יוצא איזשהו מספר מאוד מוזר. שוב, הפונקציה הזאת מאוד לא חשובה, רק כדי טיפה להשתפשף בכלל השרשרת. זה מאוד דומה למקרה של משתנה אחד, פשוט צריך לחבר פה את כל הביטויים המתאימים. הרי אני לא גוזר את הפונקציה לפי משתנה בודד, יש לה כמה משתנים באמצע. משתנה אחד, שוב, יש ל-F רק את G באמצע. פה יש כמה, יש כמה U. אז אני גוזר כל אחד ואחד לפי ה... משתנה שלפיו אני רוצה לגזור, מכפיל את זה בנגזרת של f לפי ה-u, ועושה סכום על כל ה-u'ים האלה. שוב, אצלנו יש רק משתנה אחד פנימי, שזה t, אבל יש שלושה חיצוניים או אמצעיים, שזה x, y, z, אז היה צריך ככה לגזור את כולם. ושוב, על הכל אנחנו עושים סכום. יש שאלות על מה שעשינו, חברים? אוקיי, אני מניח שזה אומר שלא. בזמן שנשאר, אז אני רוצה לדבר על מה אנחנו עושים בפונקציות וקטוריות. בסדר? מה נעשה כאשר מדובר בפונקציות וקטוריות? יש לנו איזושהי פונקציה, אתם יודעים, מ-R בחזקה מסוימת ל-R בחזקה מסוימת, ואני מרכיב אותה על פונקציה בחזקה אחרת, כן? משהו קצת יותר גדול. אני יודע, נניח שיש לנו פונקציה f, לא עשיתי פה תמיד,
פונקציה F מ 4 חזקת K ל 4 חזקת M, ופונקציה G שתיכנס בתוכו, אז נגיד מ RN ל RK, ואז ההרכבה כאילו היא מ-RN ל-RM, כן. F על G היא מ-RN ל-RM. אז מה בכלל נגזרת פה, כן? אז אנחנו, במקום להסתכל על נגזרת אחת, כמו שיש במשתנה אחד, או וקטור של נגזרות, כמו שיש בפונקציה סקלרית מ-RN ל-R, נסתכל עכשיו על מטריצה של נגזרות. מטריצה שנקראת מטריצת יעקובי. בסדר, אז נתבונן. במקרה כזה, נתבונן במטריצת הנגזרות החלקיות, מה שנקרא מטריצת יעקובי, או היעקוביאן. נרשום שנייה איך היא מוגדרת. מה שכן כדאי להעיר זה שלפעמים מבדילים בין מטריצת יעקובי לבין היעקוביאן. היעקוביאן זה לפעמים זה הדטרמיננטה של מטריצת יעקובי. גם מבחינת איך מסמנים, אז יש הרבה סימונים לדבר הזה, די גדול, די קטן, די חמוד, די זה. אני בכלל לא מסמן ב-J. בסדר? כאילו יעקובי, כן? אבל כל אחד מה שבא לו, אז היעקוביאן של פונקציה F, גם הסימונים, אפשר לסמן את ה-F למעלה ו-G למטה וזה, זה המטריצה שוב של הנגזרות החלקיות. פה הפונקציה הולכת מ-RK ל-RM, כלומר יש לה K משתנים, והיא שולחת את זה באמצעות M פונקציות שונות, אז אולי אני אשמע את זה פורשו, יודעים מה? במקרה כללי, בסדר? אז באופן כללי, או לפני כלל השרשרת, איך נראית היעקוביאן? אם הפונקציה, הוא נקרא לה H, שלא יהיה לו F ולא G, יהיה לה H, הולכת לה מ-RN ל-RM, למה עשיתי כפול? צריך פה חץ, לא כפול. אם הפונקציה אג' מ-RN ל-RM מוגדרת באופן הבא, היא לוקחת N רכיבים, X1 עד XN, ל-M רכיבים. אז איך היא עושה את זה? כל רכיב בפני עצמו. אני רוצה לדבר על זה בכל זאת. אז אני יכול לחשוב עליה בתור הדבר הבא. איזושהי פונקציה H1 שלוקחת את הנקודות שלנו, את הוקטור X1 עד XN, לאיזשהו סקלר, ו-H2 ו-H3, אז שיש לי איזושהי פונקציה HM שלוקחת את ה-X'ים שלנו לאיזשהו סקלר, כאשר כל אחת מהפונקציות HI היא פונקציה סקלרית, כלומר כל אחת מהפונקציות HI הולכת מ-RN ל-R, אז קודם כל מבחינת התנאים, אפילו לפני מה נתנות יעקובי, אם אני רוצה שהפונקציה, כבר אמרנו את זה, אבל לא אמר את זה שוב, אם אני רוצה שהפונקציה תהיה גזירה ברציפות, זה כמו להגיד שכל הרכיבים גזירים ברציפות. אם אני רוצה שהפונקציה תהיה דיפרנציאבילית, אז אני רוצה שכל הרכיבים, אחד וכל אחד בנפרד, יהיו דיפרנציאבילים. בסדר, השלם פה הוא באמת סכום חלקה, ואני יכול לטעון טענה על הפונקציה, וטענה רכיב-רכיב, והן תאמרנה את אותו הדבר. אז הפונקציה דיפרנציאבילית, או הפונקציה H דיפרנציאבילית, אם, שוב, זה לא משפט, זה ממש הגדרה.
אם כל אחד מהרכיבים הוא דיפרנציאבילי, טוב, זה כן משפט, כן? כי דיפרנציאביליות זה פשוט, יש קירוב ליניארי, אבל אפשר לעשות את זה ממש כאל הגדרה. אם כל אחת מהפונקציות HI היא דיפרנציאבילית, וכנ"ל גם לבגיר כמו שאמרתי, גזירה ברציפות וכן הלאה, כל תכונה של פונקציה כזאת וקטורית היא בעצם אותה התכונה שמתקיימת בכל רכיב ורכיב שלה, שהוא פונקציה סקלרית שלוקחת וקטור מחזירה לסקלר, מ-RN ל-R. עכשיו, מטריצת יעקובי של H בנקודה A היא המטריצה הבאה. סימון, יש הרבה, כמו נגזרת כיוונית, שימון מסמן עם D גדולה, בחוברת האמת סימנתי יותר עם J, יעני יעקובי, אפשר לסמן את הפונקציה למטה ואת הנקודה למעלה, ככה כזה, אפשר גם הפוך, סמן את הנקודה למטה ואת הפונקציה למעלה, לא יודע, איך שבא לכם כל אחד שיזרום, בחוברת גם משתמש לסירוגין, בסימונים הזה והזה, ושוב, יש סימונים נוספים. בואו נעשה פה מטריצה. 3 על 3. היא לא ריבועית כמובן, כן? כי מספר המשתנים לא שווה למספר הפונקציה, אבל הרעיון הוא שאנחנו גוזרים בשורה הראשונה את הפונקציה הראשונה לפי כל אחד מהמשתנים, ואז בשורה השנייה את ה... פונקציה השנייה לפי כל אחד מהמשתנים ואיך היוצא בזה, אז x1, פה אני שם 3 נקודות עד שמגיעים אל הנגזרת לפי המשתנה ה-n של הפונקציה הראשונה וכן הלאה וכן הלאה, 3 נקודות פה צריך באלכסון אלעד לא צריך מעונח, כן. בשורה, אז הפונקציה H דיפרנציאבלית עם כל אחת מהפונקציות, אני חושב שזה גם גרירה דו-כיוונית. גם נראה לי הצד השני, אם אני זוכר נכון את המשפט מההרצאה, גם הצד השני נכון. כן, שוב, אמרתי, זה אם מבחינתי זה הגדרה, כן? אוקיי. זה לא ממש, אמרתי, אני מסכים שזה לא ממש ההגדרה, כן, הרי דיפרנציאבלית זה יש קירוב ליניארי. למה קירוב ליניארי פה משמעו קירוב ליניארי גם בכל רכיב, אבל... זה, אפשר לחשוב זה כעל משפט, אבל מבחינתי, לפחות בתרגול זה ממש ההגדרה, אני עובד עם הפונקציות האלה, נטו מסתכלות על הרכיבים שלהם, ופה זה הפונקציה ה-M, לא מה אתה עושה, פונקציה ה-M, 3 נקודות, עד שמגיעים אל הפונקציה ה-M לפי המשתנה ה-N, זה מוטוריקה עדינה, F, M. זה כלומר בשורה התחתונה ברמת האיברים מה קורה פה האיבר ה-IJ של מטריצת יעקובי הוא הנגזרת של הפונקציה ה-I לפי המשתנה ה-J שוב זה מאוד הגיוני אם במשתנה אחד אני חושב עליו כעל מטריצה 1 על 1, יש לי נגזרת אחת, F-tag, אוקיי. ב-N משתנים שהולכים ל-R, יש לי שורה אחת, כי זה פונקציה אחת, לפי N משתנים, זה גרדיאנט. ב-N על N, או M על N, אנחנו מסתכלים על זה, יש לי מטריצה, יש לי M פונקציות לגזור, כל אחת לפי N משתנים. אז זו בעצם מטריצת יעקובי שלנו. שוב, אפשר לסמן גם עם D, לא רק עם J, אפשר לעשות את זה באמת מגוון דרכים וצורות ושטויות. עכשיו אני רוצה לחזור ולנסח מה אומר פה כלל השרשרת. זה כבר לא יהיה מכפלה של סקלרים כמו משתנה אחד, זה כבר לא יהיה מכפלה סקלרית של שני וקטורים כמו בפונקציה סקלרית, פה בעצם יש את הגרדיאנט של F כפול הנגזרות של ה-U'ים לפי ה-XI, זה כבר יהיה מכפלה של מה לעשות? מטריצות. אז עכשיו בואו נחזור לכלל השרשרת שלנו. אז נחזור לכלל השרשרת, אם יש לנו שתי פונקציות וקטוריות G מ-RN ל-RK ו-F רגע, בתוך סיבת נוסחה נדביק את זה ו-F מ-RK ל-RM איך נראה
כלל השרשרת שלנו. אז קודם כל אני צריך לנסח פה יפה את התנאים. אני חושב שמספיק דיפרנציאבילי. בסדר? אני חושב אותי לזה שוב. לא צריך גזירה ברציפות פה. אני אוסיף את זה בסוגריים. אני פשוט רואה שבחוברת רשמתי במקרה הכללי דיפרנציאבילי. ב-R אין ל-RM. אז למה פה זה דווקא גזירה ברציפות? אין שום סיבה. אז מספיק דיפרנציאבילי. יש איזשהו שלב מתישהו נגיע אליו שצריך ממש גזירה ברציפות, דיפרנציאבילי לא מספיק, אבל עד שנגיע ייקח מה. אם RN ל-RK ו-RK ל-RM, פונקציות כך ש-G שלנו דיפרנציאבילית באיזושהי נקודה, A, ו-F כמובן צריכה להיות דיפרנציאבילית בתמונה שלה, כי אני רוצה להרכיב את F על G, אז ש-F תהיה דיפרנציאבילית בנקודה G של A, אז כלל השרשרת מתרגם בעצם לכפל מטריצות, אז כלל השרשרת מנוסח באמצעות מטריצות, אנחנו בעצם רוצים לחשב את מטריצת יעקובי של ההרכבה, נסמן את זה ככה, F על G בנקודה A, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לגזור, כלומר מטריצת יעקובי של F בנקודה G של A, ולכפול יעני בנגזרת הפנימית, אבל באמת שאסור לרשום את זה, לקרוא לזה ככה עכשיו, ביעקובי של G בנקודה A, אני אפילו לא רשום נקודה של כפול ביניהם, כי זה כפל מטריצות, כן? נקודה של כפול זה בדרך כלל כפל כאלה של סקלרים. אז כלל השרשרת פה מתרגם למכפלת מטריצות. בואו נעשה תרגיל טכני של להכפיל למטריצות זו בזו, ואז נראה כמה זמן נשאר. שימושים טוב, כאילו אנחנו נשתמש במטריצת יעקובי בהמשך, בסדר? כשנחשב אינטגרלים, נרצה להחליף שם משתנים באינטגרל וזה, אבל היא תככב אפילו יותר, או תככב בנוסף לקורס שלנו, גם בקורסים הבאים. כרגע השאלה עצמה, כמו שכבר אמרנו, היא מאוד טכנית, פשוט לגזור. פשוט לגזור לפי כלל השרשרת, במקרה שלנו זה בעצם להכפיל מטריצות זו בזו, ואז לנסות ולראות מה קורה. אפשר שנעשה תרגיל, יש שאלות על מה שרשמנו עכשיו? בואו שנייה. אני אסתכל בחוברת ואני רשום פה איזשהו תרגיל, יש פה בעמוד 119 אני מסתכל, יש אבל יותר מתרגיל אחד פה אני חושב, יש בגלל בעמוד 120 תרגיל, בואו נזרום, עם איזה של 119 זה גם ממדים שונים, זה פה 2, פה 3, פה בלגן, פה סינה ניי ניי, גם הסימונים הם מעט שונים, אז פה תזרמו איתי, אז מצאו את, סימנתי פה עם D, מה זה? יכולתי טיפה להקפיד יותר על החידות בסימונים, אבל סבבה. בואו פה אנחנו נסמן את זה ככה. רגע, במטריצת יעקובי הנגזרות החלקיות הן לא של הפונקציה H? מה? פה, נכון, נכון, כן, כן. אמרתי בעצמי, למה תקרא ל-F אם כבר קראת לזה H, אבל אז קראתי לזה F כי אנחנו אוהבים לקרוא לפונקציה F, אתה צודק, נכון. אוקיי. לא, הכל פה... בדיעבד, דילו, אני קורא לשנות את ה-F בחוץ, אבל השתמשתי באות F כשהצגתי את המשפט, או התחלתי להציג, אז בכוונה בחרתי אות H, אבל שכחתי שבחרתי את האות H, אז אתה בהחלט צודק. פה אנחנו צריכים את האות H, אז מצאו את מטריצת יעקובי של הפונקציה G, שוב אני בכוונה משאיר את הסימונים שונים, כדי שנדע להתמודד איתם ולא להצמד לסימון שאנחנו אוהבים, של הפונקציה, G אני רוצה, רגע, משהו פה עשיתי לא טוב, אני מסתכל בחוברת עכשיו, אתם לא רואים את זה כי אתם על ה-X, משהו פה סימנתי לא טוב, הבנתי מה עשיתי, לא סתם, לחשב את הדיפרנציאל כבר, לא חשוב לי, חשוב לי פה רק המטריצת יעקובי, אז בואו ננסח את זה מעט אחרת, בסדר? אז מיתו את מטריצת יעקובי של G בנקודה A, מה הנקודה A? שנייה אני אומר לכם,
אחד אחד. עשו את זה באחד אחד. כאשר G זו הרכבה של שתי פונקציות, של פי, למה לא לבריאות? עם F. ומה זה הפונקציות? פי ו-F שלנו. F זה פונקציה של שני משתנים, fxy זה x בריבוע ועוד xy ועוד 1 פסיק y בריבוע ועוד 2. פי זו פונקציה של שלושה משתנים, היא מקבלת שניים, מחזירה אבל שלושה, מטריצות זאת לא ריבועיות, לא נעים, לא נורא, u ועוד v, שני u ו-v בריבוע. וזהו. מה שרשתי בחוברת זה גם, תקחו את היעקוביאן, זו מטריצה, ותכפילו אותה באיזה וקטור. מטריצה כפול וקטור, אנחנו יודעים לעשות, זה פחות קריטי לי בשלב הזה. עכשיו שוב, שימו לב, אני ארשום את זה גם מפורשות בליקס, שימו לב, קודם כל פתרון, כל טיים כאן מתחת, אז נשים לב שאפשר לרשום את G מפורשות כהרכבה של שתי הפונקציות האלה, ולחשב את היעקובי שלה. פשוט להציב בתוך U את F, ולא לא מקבלים. ולחשב את מטריצת יעקובי במרכאות ישירות. בפונקציה השנייה, כתבת שתי U פסיק V בריבוע, זה פלוס? כי יש לך שם שלוש כאילו... כן, יש לי שלוש, מה הבעיה? אה, סבבה. לא, הרכבה עובדת, נכון? כאילו, F היא מ-R2 ל-R2, ו-G היא מ-R... ו-F, סליחה, היא מ-R2 ל-R3. וסך הכל G היא גם מ-R2 ל-R3. הרכבה מוגדרת סבבה. אנחנו כמובן רוצים לעשות זה עם כלל שרשרת. אז בואו נחשב, אנחנו צריכים את F שלנו בנקודה 1, 1. בואו נשאר את זה מפורשות אפילו, יודעים מה? לפי כלל השרשרת, שימו לב שהתפקידים עכשיו מעט שונים. הפעם הרכבה נקראת G, הפונקציה הפנימית נקראת F. מה שפה נקרא G במשפט, והפונקציה החיצונית נקראת פי, מה שבמשפט קראנו לו F, אנחנו צריכים כמובן לא להתפחד ולא להתבהל מסימונים מעט שונים. לפי מה שאמרנו, אני צריך לקחת את הדבר הזה, אבל בואו נשנה את הדברים לפי הסימונים שלנו. הפונקציה החיצונית זה לא F הפעם אלא פי, אני צריך לחשב את זה ב-F של הנקודה, שאני לא צריך לקרוא לה L, אפשר לקרוא לה 1-1, כמו שיודע מה היא, פה יש לי את F בנקודה 1-1. טוב, בואו נחשב אז את מטריצות יעקובי. אז קודם כל בואו נחשב בלי הנקודה ואז נציב אותה. אם אתם רוצים ממש להשקיע ולרשום F יש לה שתי פונקציות, F1 שזה זה ו-F2 שזה זה, אז אתם מוזמנים, בואו נראה לי נוותר על השלב הזה ונגזור את הדברים כהווייתם. מטריצה 2 על 2, הנגזרת של זה לפי x, אם אני טועה תקנו אותי, זה 2x ועוד y, הנגזרת של זה לפי y זה x, בוא נעשה פה גם רווח שנראה את זה, ברחב, הנגזרת של f2 שזה y בריבוע ועוד 2 לפי x זה 0, הנגזרת של זה לפי y זה 2y, זה שוב אם אני מפספס משהו אז... שוב. נורתי? ולכן, מה יקרה כשנציב את הנקודה אחת אחת שלנו במטריצה? יהיה לנו פה את המטריצה הבאה, 3, 1, 0, 2. אוקיי, קורה. שלושית עליונה, מה אפשר להתלונן? אי אפשר להתלונן. מה זה F של 1-1? אני צריך כדי להציב אותו ביעקובי של פי. אז F של 1-1 זה 3-3, נכון?
שוב, אם אני טועה, תקנו אותי. ואז, מטריצת יעקב, בואו קצת נרד שכל אנשי הצ'אט מסתיר לי יראו, שלפי, שימו לב, מטריצה שתיים, לא, שלוש על שתיים, כן, יש לי שלוש רכיבים, שלושה רכיבים, ושני משתנים לגזור אותם, אז G של, J של פי, מטריצה שלוש על שתיים. רגע, אלעד, איך הגעת שם ל-X ביעקבי של F? איך יודע שמה? איך הגעת ל-X? אם אתה גוזר את Y בריבוע ועוד 2 לפי X, לא אמור להיות 0? לא, השורה זה לגזור, השורות זה הפונקציות, העמודות זה המשתנים. בשורה הזאת, אני גוזר את הפונקציה הראשונה לפי המשתנים. אז הרכיב הראשון זה לפי המשתנה הראשון X, גוזרים את זה לפי X, מקבלים 2X ועוד Y, הרכיב השני זה לגזור את זה לפי Y. וכנל פה זה הנגזרת של הפונקציה השנייה, פעם לפי X, פעם לפי Y. זה שוב, כמו שרשמנו, שורות זה, זה פונק, אותן פונקציות, ואני רץ על המשתנים, עמודות אותן משתנים, ואני רץ על הפונקציות. מה זה יעקבי של פי? שוב, לפי U ולפי V. אז גוזרים את הראשונה לפי U, שזה U ועוד V זה 1, את השנייה לפי V, גם 1. גוזרים את שני U לפי U שזה 2, לפי V שזה 0, את V בריבוע לפי U שזה 0, ולפי V שזה שני V, ואז אני יכול להציב ב-J של פי שלנו את הנקודה 3-3, שזו שוב F1-1, וטוב, רק נקודה אחת פה היא לא קבועה, שזה 6 יוצא. סך הכל, בואו נרשום את הדבר הזה שלנו. את כפל המטריצות, ובזה נסיים. המטריצה הזאת, מטריצה 3 על 2, כפול המטריצה הזאת, שהיא 2 על 2, אנחנו יודעים שצריך לצאת מטריצה שהיא 3 על 2, אבל נאמר איזו מטריצה יוצאת כאן. לא, למה עשיתי את זה? עשיתי את זה. ואז נשנה את זה בהתאם. אז שורה כפול עמודה, שורה כפול עמודה, אנחנו יודעים את הדריל, נכון? יש פה 3, וגם פה יש 3, אם אני אתם תקנו אותי, זה לא תפקידכם כרגע. פה יש 6, פה יש 2, פה יש 0, ופה יש... זה 5 אני חושב שם... 12, במקום 6? 1, 2. לא, לא, ב-3, למעלה, ימינה. זה? כן. למה? 1 כפול 1 ועוד 1 כפול 2. ייתכן שאתה צודק, ייתכן מאוד. שורה כפול עמודה. ו-0 כפול 1, 6 כפול 2 זה 12. וזו ה... ויקרה שמה בישראל, מטריצת היעקבי של הפונקציה G. שוב, היה שעשות את זה ישירות, פשוט להציב מפורשות את F בתוך פי, ואז לקבל את G כפונקציה של XY, לגזור ולהציב אחד אחד. אבל אנחנו רוצים פה לתרגל את כלל השרשרת, וזה אכן מה שהצלחנו לעשות. יש על זה questions, חברים? טוב, אז בואו נסיים. מה, מה? מה? לעלות למעלה. אוקיי, כמה למעלה? יהיה לאיזה סטופ או משהו, כן? זהו, תודה. אמרו זהו, שמעתי, שמעתי שאמרו, ששמעתי את זהו, עצרתי. לא, לא עצרתי לפני. אז אני לא קשה יודע אם אני במקום הנכון, לא במקום הנכון. יש לנו פה טלפון שבור, מה שנקרא. זהו, אני חושב שזהו.
בסדר? אפשר לסגור, אפשר לא לסגור. יהיה בסדר. או בינתיים, זה קונטרולר. טוב, חברים. תשמרו על עצמכם, יש לכם בוחן מחר, אז שיהיה לכם בהצלחה, אני יודע. כן. זה מגן הבוחן? כן, כן. אז מה אכפת לכם? כן, לעומת אינפי זה כן מגן. מה? באינפי זה, הם שמו את זה, זה 200% מהסילבוס, איך זה יהיה מגן? יש גבול לכל תעלול. לא הייתה עשו מגן במקום שני מועדים, בבקשה. לא. כמובן שזה גם, זה החלטה של המרצים, אני בכלל לא... לא מתערב, זה גם הזמן של ההרצאה, זה יותר מטפלים בזה. אפשר לבקש מהם. טוב, אבל לא נורא, תודה, אבל. לא יודע מה. אליי? כן. היום דיברנו עם שמעון על זה שלפעמים יש בעיות מסוימות עם זמן ההגשה של התרגילים, כמו למשל שמחר יש גם להגיש תרגיל וגם בוחן. אם כי זה באמת, אנחנו לא יכולים להתווכח, כי היה לנו שבוע של חנוכה לעשות את זה. והוא אמר שמאחר שהם לא לבדיקה, אז כן אפשר לגלות גמישות בזמן של ההגשה שלהם. הוא טוען שהוא מעולם לא אמר לכם, הוא לא טען, הוא פשוט התחמק מאוד מהשאלה אם הוא אמר לכם אי פעם שהוא לא רוצה. לא, צריך להפריד אולי בין שני דברים שונים. בין מתי מלכתחילה שמים את זמן ההגשה, לבין כשמישהו מגיע לזמן ההגשה ואומר, לא, התגייסתי לצבא, הורים שלי אחים, דברים כאלה, האם לאפשר לו להגיש באיחור? אז לדבר השני, שני המרצים אמרו מפורשות, לא משתמע לשני פנים, לא לאשר שום דבר. כן, לזה לא דיברנו איתו, אבל הוא אמר, כאילו. אישור רשמי של האוניברסיטה, שזה או מילואים, מה שפחות רלוונטי לכם, או אבל, שאני מקווה שגם לא רלוונטי לכם. נוכל לסדר משהו. עכשיו, מי לכתחילה לשים זמן הגשה מאוחר, אין בעיה. יובל, בלי שטויות. מה שאני אמרתי מלכתחילה, בתחילת הסמסטר, כל התרגילים נלקחים מהחוברת. כלומר, כן, אבל בעניין הזה זה מפריע לנו, כי אנחנו רוצים לפתור את התרגילים, ואז אם אין זמן... תבדילו בין לפתור את התרגיל ולתרגל, לבין ההגשה, שזה מטרה שאתה לסמן עליה אבי. לא, אני רוצה לפתור את ה... להבין את הטריק פה בעצמי, אני לא רוצה להציץ בחוברת כדי להגיש את זה, אז אם יהיו לתרגילים שבועיים במקום שבוע עד ההגשה... לתרגילים יש שבועיים. ברגע שהם עולים, יש להם שבועיים. שלושה שבוע זה במקום שבועיים. שבועיים זה מספיק. שבועיים זה מספיק. שמעון הרבה הביאו תלונה, ושמעון אמר שמאחר שאין בדיקה זה מבחינתו זה, הוא ידבר איתכם, אבל... מבחינתי שלא תרגילים בכלל, מה מבחינתנו? התרגילים... אלעד, אתה יודע שכשיש שני מועדים, אז אתה צריך לבדוק שני מבחנים, נכון? מה זה? אם יש שני מועדים, אז יש לכם פי שניים יותר לבדוק. חבל. אם המבחן הוא אמריקאי, אז יש לי פי שניים לבדוק, 0 כפול 2 זה 0. מבחן אמריקאי? לא אמרתי את זה, רק ניסחתי משפט של גרירה. לא אמרו לנו שהוא אמריקאי. אם המבחן הוא אמריקאי, אז אני לא צריך לבדוק. אין סיכוי שהוא אמריקאי, כל השאלות זה הוכחות, איך אמריקאי? לא אמרתי שההתחלה זה טרו. זה להדגים לנו על מבחנים שאלות סגורות. אמרתי שהמשפט הבא של קשר הגרירה, אם המבחן הוא אמריקאי, אז אני לא צריך לבדוק, הוא פסוק אמת. אתם מסכימים? זה לא נכון, אבל אתה צריך לבדוק. הבוחן כתוב כבר? לא, במודל אתה יכול לעשות ככה, ואוטומטי יתן לך את הציון. כן, במודל אתם יכולים לראות את המבחן, פשוט לא חשוף בפנינו, אבל אם משחקים שם ככה, בצד אפשר לראות שהכל כבר נמצא בפנים. כן, אז כאילו הוא כבר כתוב הבוחן, אלעד. אני לא התעסקתי בזה בכלל, שוב, זה לא... אני לא סגור עדיין מתי זה... הבוחן בחבורות רואים אותו כבר. בסדר, זה... אלעד, אתה כותב את הבוחן או שמעון? לא, הוא לא אמר לי כלום, אני מקווה שהוא. זה לא חסר לי דברים לעשות. יש שאלות נוספות, חבל, החומר או משהו, חברים? לי יש שאלה. כן. למה הם לוקחים שני חישוקים ושמים את זה בתמיסת בית סבון ומתחים, אז מקבלים דווקא את ה... איך שלא קוראים לזה? למדת כימיה בבית ספר? אני למד כימיה באוניברסיטה. מכיר ונדר ולס? זה נדיר מאוד, דרך אגב, שזה איך אני אחד, אני כמעט בסכנת הכחדה. ונדר ולס מכיר, אוקיי. לא, אני למדתי מתמטיקה עיונית, כמה לומדים עיונית? הרבה יותר מכימיה, כימיה במחזור שלנו זה שניים. כולם שלמדו יונית. פעם לא היה כימיה, אתם יש לכם הנדסה... אנחנו המחזור הראשון, הופעל לחץ כבד מאוד על המחלקה. מדעי המחשב, ו... לא יודע מה, לנו רק מתמטיקה כאילו. עושה מתמטיקה עם מתמטיקה.
בכל אופן, אז כימית, כן, כימית סלש פיזית, אפשר לדבר על עניינים של צמיגות ואלסטיות, וקשרי ונדר ואלס בין המולקולות הגדולות שנגמרות באיזה אור חמוד בסוף, שיוצרות את הסבון שלנו, כל מיני OH בחמודים כאלה שנשברים להם, אבל אנחנו בקורס בגמרי דריפנצלית רוצים לתת לזה איזשהו הקשר מסוים מבחינה מתמטית, בסדר? והמשטח החמודי הזה שלנו, בתוספת למשטחים אחרים, הוא משטח שנקרא מינימלי. מה זה מינימלי ברמה המתמטית? זה באמת בעניין של קורס אחר, אבל ברמה הגיאומטרית זה שאם אני לוקח את השפה שלו ומחפש את המשטח הכי קטן, שזאת השפה שלו מבחינת שטח פנים, זה המשטח שאני אקבל. אם למשל לוקחים חישוק אחד ומלאים אותו בסבון, לפני שנושפים, איך הסבון נמתח? עגול. עיגול. עיגול זה המשטח הקטן ביותר שהשפה שלו זה מעגל. אפשר לקחת גם מעגל וזה יהיה השפה של איזה בקבוק או של קד. אבל שטח הפנים שלו גדול יותר משל הסבון שהוא בעיגול. לוקחים שני עיגולים, מושכים אותם, מקבלים ביניהם את ההיפרבולואיד. לוקחים סליל, תעשו טייל, קחו סיכת ביטחון, תפרקו, תכניסו במים של סבון חזק, סבון כלים, לא של סבון של אמבטיה, תמשכו, הסבון יהיה מסובב על זה בצורה שנקראת הליקואיד, בסדר? איזשהו סליל לשמן, שגם הוא משטח מינימלי. עכשיו... אני מחכה בקוצר רוח לגיאומטריה דיפרנציאלית, יהיה הקורס הכי כיף. אני אישית, כן, אני אישית מאוד אוהב אותו. בכל היום יש שם אבו הסבון. יש שם כמה דברים מעניינים, יש שם איזשהו משפט על פיצה, משפט על בועות סבון. אני אוהב את הקורס הזה, גם יש איזושהי שונות, למדת מסתברות, יש שונות די גדולה בין המרצים שמלמדים את הקורס, יש שונות גדולה בין סמסטר ב' לבין הקיץ, החוברת מנסה לתפוס את החבל משני קצותיו, אני חושב שהיא גם מצליחה, אבל יש לנו עוד זמן עד שנגיע לקורס הזה, פחות צריך להגיד אתכם עכשיו. אם כבר לתפוס את החבל משני קצותיו, איזה פונקציה יקבל חבל כאשר מחזיקים אותו משני קצותיו? כאילו, כאשר קצה אחד תלוי ומחובר לקיר, וקצה שני אני מחזיק. סיפרבולי. למה אתה יודע את זה? זה, אם היית עושה, אם היית בפיזיקה והיית במכניקה אנליטית, אז עושים שם. והיית לומד קצת חשבון וריאציות ולגרנג'יאן, והיית... זה חשבון מאוד חשוב, חשבון וריאציות. אם אתם מתמטיקאים ואתם לא עושים את זה כקורס בפיזיקה, אני ממליץ בחום לקחת בזה קורס בחירה. והאמת שגם בגיאומטריה דיפרנציאלית יוצא קצת לדבר על חשבון וריאציות. זה לדעת למצוא מקסימום מבין קבוצה של פונקציות. כן, אתה רוצה, הפיזיקה רוצה שהחבל ייתן את המקסימום מבחינת המהירות שהוא נופל, מבחינת מה שחוק הכבידה משפיע עליו. אז זה יוצא, כמו שאמרו פה יפה, איזשהו... לא, תלוי איפה אתה ממקם את הנקודות שבהן החבל נמתח, כן? אם הנקודות באותו מפלס יהיה קו ישר, אין מה לדבר אותו מדי, אבל זה כן יוצא איזשהו משהו כזה. ההיפרבולואיד הוא לקחת את הקוסם סיפרבולי ולסובב אותו, ולכן הוא גם נשאר מינימלי, זה מאוד מעניין, הקורס בגיאומטריה, אני יכול לדבר עליו מן הסתם סמסטר שלם, ואנחנו גם נעשה את זה, או פחות לא איתי, תעשו את זה, בסמסטר שלם, פשוט סמסטר אחר. חבל מאוד, אני רואה שלכימאים אין. גיאומטריה דיפרנציאלית. כל הקורסים השווים לקחו לנו, אני התחלתי ללמוד משוואות דיפרנציאליות סתם מהסרטונים שהטכניון מעלה שם ליוטיוב, כי חימאים סידרו דבר גרוע. אולי בתואר דו ראשי אין קורסי בחירה, אבל... יש גם קורסי בחירה, אני בוחר טופולוגיה אלגברית, מבוא לחוגים ומודולים, אבל... לא, אז תבחר גיאומטריה. זה לא נמצא בקורסים לבחירה שהם נתנו לי שם. תדבר עם אלי, תדבר עם אלי. אני בטוח שהם יוכלו להוסיף את זה, מה כבר ההבדל בין טופולוגיה אלגברית לבין... לא, תיקח... טופולוגיה אלגברית זה נחמד מאוד, אני עשיתי גם אחד... אני אקח גם את זה, אני צריך לבחור הרבה מתוכם. עשיתי בזה תואר שני, כן? עשיתי בזה תואר שני בנושאים האלה, טופולוגיה אלגברית. אבל הגיאומטריה, לפחות דעתי, בתואר ראשון, היא יותר מעניינת. תבקש ממני, וזה קורס גם בקיץ ניקח, הוא גם לא חופף קורסים אחרים, ואפשר לזרום איתו. במערכת, הוא גם לא מסובך יותר מדי. כן, זה גיאומטריה, זה בטח קלה קלות, מדמיינים, זה מצחיק אותי, יש קורס של סימטריה לכימאים, שזה בפועל כאילו תורת החבורות. רק שהם יושבים שם עם ציורים, עם קוביות כאלה, וכל אחד מקבל דגם של קוביה הביתה, והם פשוט יושבים ומסובבים את זה, זה הכי כיף ככה, אין להם את המתמטיקה. זה מאוד נחמד, חבורת הסימטריות של איזשהו פאון תלת-ממדי.
עד כמה מקשים עליהם? אולי נותנים להם גם כבישים כאלה קוואזי מחזורים, ואז הם... הצורות הן לא הפלטוניות ולא רגולריות. דווקא הם עושים שם דבר מגניב, אבל הייתה שם טענה שהם אמרו לי בכימיה, שניסיתי להוכיח ולא הצלחתי, יכול להיות שאתה תצליח, שהאינטואיטיבית זה הגיוני, אבל אני לא יודע איך מוכרים, שכל צורה שהיא, כל גרף, כל איזשהו כאילו מולקולה, אני שיניתי את זה מתמטיקה, אז הפכתי את זה לגרף קשיר, אז הם טוענים שאם יש בו מישור שיקוף פנימי, אז בהכרח הוא חופף לתמונת הראי שלו. אוקיי. עכשיו, זה הגיוני? אני לא יודע איך להוכיח את זה, אני ניסיתי. יכול להיות שעם תורת החבורות אני אצליח. אולי צריך שם עוד... כאילו מולקולה זה סתם גרף קשיר, זהו? אני מניח שצריך להוסיף עוד משהו. אני לא מעניין את תורת הגרפים, אני מהידע בדיד מהבדידה שלי. זה מה שאני יודע על זה, שזה מספיק לתאר מולקולה כגרף קשיר, לא? לי אין מספיק ידע בכימיה, אבל תיאורטית כאילו... לא יודע, סתם, כאילו, אין, יש מולקולה שיש בתוכה, כאילו, אטום אחד שמחובר ל-2,000 אטומים אחרים. לא, אוקיי, אז אם כי יש תחושה שאפשר לעשות את ההכללה הזו בלי בעיה, כי אני יכול לחבר אטום אחד ל-6 אחרים, ומכל אחד מהם להוציא, ואז להתייחס לזה כאל נקודה אחת. זה רק, זה, אבל בסדר, נאמר מקסימום 4 קשרים. גם ככה אני... כן. אין סוף אפשרויות. וזו הטענה היא מאוד מעניינת בסך הכל, שאינטואיטיבית זה מאוד הגיוני, שאם יש מישור שיקוף פנימי, שים מראה, תשקף את הכל, ואז במישור השיקוף זה יתחלף לך פשוט, ואז תוכל לסובב אותם. אבל... אי אפשר פשוט להגדיר פונקציה כאילו שכל אטום U הולך לתמונה שלו על ידי הראי, וזה יהיה איזומורפיזם? אני צריך לחשוב על זה, אבל זה גם מסובך, כי הם גם מתייחסים שכלומר חופף לתמונת הראי זה לא סתם גרף, כאן זה ממש גם מבנה תלת-ממדי מושלם. זה שתוכל לעשות על זה סיבובים, על הצורה התלת-ממדית, ולקבל חפיפה מלאה של כל קודקוד וקודקוד בגרף. לא, אז אני מאמין שאתה יכול להסתכל על חבורת הסימטריות של היצור הזה, כל יצור וחבורת הסימטריות שלו, ואז הטענה היא שהסתכלות על תמונת הראי זה אוטומורפיזם של החבורה. זה מן הסתם הדרך להוכיח את זה, זה... זה נשמע הגיוני, כאילו, למה שלא... העניין הוא שקשה, שאני לא מכיר איך נראית חבורת סימטריות כללית של כזה מולקולה מפחידה. עדיין, אם אני לא טועה, אז מה זה שיקוף? זה סיבוב, כאילו, זה הצמדה באיזשהו איבר של החבורה, כאילו. זה הצמדה, זה אוטומורפיזם. צריך לרשום את הדברים, אבל זה נשמע לי משהו אפשרי. אם ידע... אני בטוח שזה לא קשה אם הכימאים יצליחו לעשות את זה. אם ידע בתורת החבורות, תראה, אתה לא יודע מאיפה הם באו לכימיה, כל האנשים האלה שלהם דוקטור, והם פרופסורים ובפקולטה מסוימת, לא יודע איפה הם התחילו. אני המנחה שלי, הוא עוד לא מזמן ראש המחלקה למתמטיקה, אבל הוא עשה דוקטורט בפיזיקה. איכשהו זה קרה. זה תחומים חופפים וזה יכול לקרות. לא, שאלה מעניינת, פשוט לא כזה... עשיתי בבית ספר גם כימיה, אבל רק 5 יחידות, אני לא זוכר משם כלום, כן? אני זוכר שיש שם מולר, משהו כזה, מולר, אני יודע, כמו החזה אבז, אז יש גם משהו כזה. לא, ונדר ואלס, אני זוכר, שומן טרנס, לא יודע, הדברים כאילו לא קריטיים. בכל מקרה, זה מעניין, אני חושב שגם אם יש לנו הזדמנות לקורסים מעניינים, אולי טיפה משוחד, אני חושב באמת שהקורס הכי מעניין בתואר זה הקורס בגיאומטריה דיפרנציאלית, אז כדאי לקחת אותו, כנראה רובכם יקחו אותו בכל מקרה, אבל גם מי שלא... אני אפיל לחץ על מעלי, לאשר. זה לא צריך לחץ, תבקש ממנה, תגיד לה, מה זה בקיץ, אחרת אני לומד, אחרת אני מתגייס, אז זה, היא תיתן לך בלי... יש. אני מוקלט, כן, אז לא תחשבו שאני מבטיח דברים, אבל אני מאמין שזה יעבוד. נחתוך את החלק שאמרת שאתה לא מבטיח דברים, ואני אשלח למעלי את כל השאר בלי. כן. הייתה התחייבות מטעם המחלקה. מטעם, זהו, נציגי המחלקה. טוב, חברים, שמרו על עצמכם, תהיו בריאים, תצליחו מחר בבוחן, גם אם לא, אז זה מגן, אז לא נורא. אני אקמפל, אעלה סרטון, אשלח PDF, כמו שאנחנו עושים תמיד. גם תרגיל בית יהיה, אולי מתאריך רגשה סביר, ששבועיים נשמע לי סביר, אבל אולי שלושה שנראה איך מתגלגל. בכל מקרה, שמרו על עצמכם, אני אפגש שבוע הבא. ביי ביי. תודה רבה.